שפי התקשר אליי ואמר לי שהוא צריך את עזרתי. הדבר הראשון שאמרתי לו, בלי לחשוב פעמיים, תבוא תאסוף אותי, אני איתך. אהלן, אני גלעד, אדרי, בן 38, גרוש עם שלושה ילדים, מתנדב באיחוד הצלה קרוב ל-10 שנים. אצלי הקורונה התחילה כמו כולם, בסגירת בתי הספר והגנים, אבל אני המשכתי לעבוד, אני אח מוסמך בבית חולים תל השומר. ואז מגיע בעצם יום שישי, שזה יוצא בין התאריך הלועזי שלי, התאריך העברי של היום הולדת. וקצת לפני שבת, שהילדים אמורים להיות אצלי, הוא מתקשר אליי ומספר לי בעצם שיש בית אבות בבני ברק, שכל הצוות הרפואי נדבקו בקורונה, ואין מי שטפל בקשישים. אני מגיע לבית אבות, בחוץ מחכה לי מקצין בכיר בפיקוד העורף, שמסביר לי אם אני יודע לאן אני נכנס, בגלל הסכנה מאוד מאוד גדולה להידבקות. אמרתי לו שכן, אני יודע לאן אני נכנס. המחזה שאני מגיע לבית האבות, סוריאליסטי. אני נכנס, אני רואה מטופלים מסתובבים, אין צוות רפואי, הם מאוד מאוד מבולבלים, לא יודעים בעצם מה הולך לקרות איתם. צריך להסביר להם למה נוטשו אותם, מה הסיבה, ולא עשו את זה. זה משהו שאני צריכתי לעשות את זה תוך כדי. בשבת שישי בערב, אחד מהחולים אמר לי, גלעד, אני בדרך כלל רגיל שהבן שלי שגר ממול מגיע ולומד איתי גמרא. אמרתי לו, אז מה הבעיה? בוא נלמד גמרא ביחד. אז בזמן שהיה לי כמה דקות זמן במקום לאכול, אז ישבתי איתו בחדר, מדי פתוחה על עד הטריס, ולמדנו גמרא, למדנו דף יומי. ואני חושב שזה דבר מיוחד, זה דבר שלי זה קסם לי מאוד. זה מאוד שמח אותי אותה שבת. זה הרבה עבודה. אז במהלך השבת הייתי לבד, שזה אני מול 47 מטופלים. פשוט אני הגעתי לשם למטרה אחת, לטפל כרגע בקשישים. הגעתי בעצם ביום שישי, שעה אחרי כניסת השבת, ויצאתי משם ביום ראשון בערב, 3 ימים ברצף בעצם. קורונה זה לא משהו שרק אנחנו בישראל חווים, זה בכל העולם חווים את זה. אנחנו בישראל, ברוך השם, באמת נלחמים בכל הכוח, זאת אומרת, צוותים רפואיים מצוינים. כולם עושים משהו לקורונה, זה מה אני יכול לעשות בעצם בשביל התיקון העולם הזה, בשביל זה לעשות מעבר, כי אני חושב שאם יש לי אפשרות לתת מעבר למה שאני כרגע נותן, אז למה לא? זה היה מדהים. כשנכנסתי לארגון הזה, נכנסתי בשביל להציל חיים. זה לא משנה מי הבן אדם, אם הוא יהודי, אם הוא מוסלמי, אם הוא נוצרי. קודם כל להציל חיים. זו המטרה שלנו בייחוד הצלה.